אתם תצטרכו לסלוח לי קצת אם אני מדברת שטויות. אני שתיתי שוקו על בטן ריקה. אני לא אחראית למה שאני אומרת, זה משפיע עליי בכל מיני דרכים. טוב, אז כשאמרו לי שיהיה פה אלכוהול, אז אני הצעתי להביא שוטים של פטל, הצעה תמימה, וההצעה לא התקבלה, ולא ברור לי למה, כי זה רעיון ממש טוב. אלמה. אז אני נעמה, אני בת 13 ו7 חודשים ושבועיים ויום. מספרים כאלה. אז יש לי בלוג פמיניסטי שבזכותו או בגללו, תלוי איך אתם מסתכלים על זה, אז אני נחשפתי בגיל מאוד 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 צעיר לעולם הטוקבקיסטים החם, האוהב, המחבק, ויותר מכל הבהי. התגובות הראשונות לבלוג לפני שהם ראו בכלל מה, אז הן היו רווקה נואשת, זקוקה לגבר, דחוף. אבל אז הם ראו בתיאור שאני בת 13 ו7 חודשים ושבועיים ויום, וישר התגובות הפכו לילדה, איפה אימא שלך, שמה. שיעורי בית כמובן, אז זה מה שהזכיר לי לעשות שיעורי בית באותו יום. אז בעודי מכינה שיעורי בית ועושה שוטים של פטל, אני נתקלתי בשאלות המאוד מעשירות האלה. שאלה אחת, קיבולת של מכל דלק של אוטו היא 45 ליטרים. מכל דלק מלא של דלק עולה 279 שקלים. כל כך, שנות ה-90. ליהונתן הגברבר יש בסך הכל 217 שקלים. כמה ליטר דלק יכול יהונתן לרכוש בסכום זה? ואז, כמתבקש, השאלה הבאה. ב-100 גרם גלידה יש 250 קלוריות. ליאת היפיופה רוצה להגביל את עצמה ל-375 קלוריות. כמה גרם גלידה מותר לליאת היפיופה להזמין? אז האמת היא שבהתחלה לכבוד המופע שבהתחלה לכבוד המופע רציתי לכתוב איזו שאלה מוגזמת, מהממת כזאת, שכולם כזה יגידו וואו זה באמת, אז זה באמת, כי לא יכולתי למצוא משהו יותר מזה. לא, זה לא. זה תוספת מיוחדת שלי מהלב, בכל מקרה. אז אני לקחתי את השאלה הזאת ופרסמתי אותה, וממש כעסתי עליהם, ובמחשבה שנייה אני לא הייתי צריכה לעשות את זה, כי בטח ליד נראתה מה זה כוסית עם עצמות בולטות. אבל אתם יודעים שדברים כאלה הם לא תמיד מתקבלים בהבנה כזאת, ולפעמים נגיד בבית ספר וכאלה אני מתווכחת עם ילדים על כל מיני שאלות, גם כמו שאביטל אמרה פה קודם, כמו נגיד אם יש בחדר בן אחד ו20 בנות, האם צריך לפנות אליהם בלשון זכר או בלשון נקבה? אז כמובן שברגע שהשאלה הזאת עלתה אנחנו שאלנו כל מיני פרופסורים ללשון העברית ובלשנים, והלכנו מתחת לבית של אבשלום קור ועשינו ואנחנו עשינו סיאנס לאליעזר בן יהודה ובדקנו בכל מקום אפשרי. ואחרי כל המסע המפרך הזה, זה שהתווכחתי איתו חתם את הוויכוח טוב, אני אחזור אלייך עם תשובה. זה באמת דברים שהם כבר ממש מגיל מאוד צעיר, כמו למשל בטקסים של הבית ספר, גם הוזכרו קודם הטקסים הטראומטיים האלה, שאני עוד צריכה להיות חלק מהם איכשהו. אז יש כמובן דקלומים שכולם משתתפים בהם, אבל אז יש ריקודים שמותאמים לנושא שרק הבנות רוקדות אותם. עכשיו, בגיל שלי זה הגיוני. אלה בנים בני 14, יש להם שפם, מתחלק
זה דברים מכיתה א' ואפילו עוד לפני, זה דברים שבאמת מובאים אלינו מילדות ומחדירים לנו את זה בכל דרך אפשרית, כמו למשל כשאת אומרת לא, למה את מתכוונת? אז ישר אני מדמיינת מין סיטואציה כזאת של מה בא לך לאכול ארוחת ערב? אפשר פלאפל? למה את מתכוונת כשאת אומרת פלאפל? כאילו, מה? לא, אבל יש עוד מלא שירים כאלה. זה בא בגלים, כאילו, מה? יש כמובן עוד מלא שירים כאלה, אני אביא רק כמה דוגמאות. יש את הילדה הכי... אז יש... כשהיא מחייכת, גם אני מחייכת, וכשהיא עצובה, אני לא מבינה איך אפשר להיות עצובה, כשאת הילדה הכי יפה בגן. סליחה, אבל זה מה שאת לא מבינה? כאילו? מכל המשוואות הריבועיות והפרבולות והגרפים התלת-ממדיים עם X, Y ו-Z ומהאנטומיה של פילים ומביולוגיה של כיתה ט', את כל אלה היא כבר פיצחה. ומכל סודות היקום הנרחב והאינסופי שמסביבנו, הדבר היחיד שנשאר לה להבין זה איך אפשר להיות עצובה כשאת הילדה הכי יפה בגן. וכמובן, איך אפשר לשכוח את... כשאת בוכה את לא יפה, את לא יפה. די לך או די לך ילדה. אבל כשאת כועסת... תודה לך.